מכינים רב לעוף, ובהמשך גם נעשה את העוף עצמו. בעצם מה שהכנתי פה זה בצל מיובש, פפריקה מעושנת, צ'ילי שכבר גרסנו, אין לי שלם להראות לכם, חרדל גרגירים, הצהובים, יש גם שחורים, אני משתמש בצהובים, זירי כוסברה ושום פלקס, שום מיובש. בעצם עם התחנה ביתית תוכנים את זה להפקה, אפשר הפקה בקשירת עוף, אנחנו בעצם עושים לוחות משתן בסוף. אני מצליב את הרגליים ותופס אותם. מה שחשוב בעוף לשים לב שקונים, בטח אם קונים במכולת או בסופר, לשים לב שהאור שלם. הרבה פעמים בפתיחה שלהם, פה חתוך, פה זה, כמה שהאור יותר שלם, אנחנו יותר סומכים על זה שהוא יסגור על העוף ויישאר עסיסי. בעצם אני הופך את העוף על הגב שלו. נעבן אותו אליי. את החוט, השארית שלו, אני מכניס מתחת לחזה, מתחת לעצם ועל הכנפיים, במרפקים. אוקיי? עושה הצלבה, חוזר, ושוב. עכשיו תראו, ברגע שאני מותח כאילו מתכווץ, אבל משאיר מקום שהחום ייכנס לכל החלקים ולא יהיה חלק אחד נע מדי. פתחתי עוד קצת ארוך, תכף נקצר אותו. אם אתם מקבלים עוף שהצוואר שלו חתוך או קטן יותר והכל פתוח כזה, אז גם אני אוהב לקפל אותו ואז עם הקשירה לקשור. עכשיו לרב. אני בעצם אגלה לכם מאחד מהסודות שלנו. אנחנו את העוף לפני העישון, אנחנו מומחים בשומן של האבז, מה שמטפטף, אנחנו שומרים. אם אין לכם גישה לשומן אבז, זה לא נורא. קודם כל אנחנו יכולים למכור לכם. קודם כל יכולים למכור לכם. ואפשר למצוא שומן אבז, אפשר למרוח שמן רגיל, שמן זית. את הרב, פעם הראשונה אני ממש מעשה את העוף, טיפה צובע אותו לכתום.
שעה שקיבלתי משהו. סיפרתי לו. אוקיי, ועכשיו בשביל הקרסט זהו, העוף מוכן לעישון בגלל הקשירה. החום יגיע לכל החלקים באופן שווה. שלוש וחצי, 4 שעות.